בוקר טוב, מחרתיים, לפני איזה חודש או משהו כזה מישהו האשים אותי שאני מפיץ ייאוש בקרב שמאלנים בפוסטים הפוליטיים שלי. סליחה, אבל אני לא מכיר רגש יותר מתאים מייאוש לרגע הזה בפוליטיקה הישראלית. בוא נדבר רגע מספרים, אוקיי? פעם אחרונה שמפלגת שמאל, ולצורך העניין אני כולל כאן את מפלגת העבודה, למרות הרקורד הקצת בעייתי שלה, הייתה חלק מהקואליציה, ואני לא מחשיב את ההצטרפות של ברק לממשלה של נתניהו כנגד הרצון של כל המפלגה שלו, פעם האחרונה שזה היה, פעם אחרונה הייתה לפני 10 שנים. המהפך הגדול של ברק נגד נתניהו, לפני 20 שנה. המהפך של רבין, לפני 28 שנה. כרגע, לפי הסקרים, אם אנחנו מחברים את מרץ והעבודה ביחד, לליכוד יש פי 2 יותר מנדטים מכל השמאל הישראלי. אז אם אתם שמאלנים, או עם נטייה שמאלנית קצת, ואתם לא מיואשים, אז אין לי מושג באיזו מדינה אתם חיים. אבל זה בטח לא ישראל. אתם יכולים להסתכל על ייאוש כעל איזשהו רגע שלא מניב שום דבר, אבל זה לא נכון. זה פשוט לא נכון. כי אנחנו עם הגב אל הקיר ובסכנת הכחדה. ולרגע כזה ייאוש מתאים. אני רוצה שאתם תפנימו את הייאוש הזה. ותגרדו מתוכו את הזעם ואת יצר ההישרדות. כי אם אתם לא תתייאשו ותבינו את חומרת המקום שבו אנחנו נמצאים, אנחנו נפסיד שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם. עד שפשוט לא יישאר מאיתנו כלום. תלחמו. כמו חיה שנתפסה. זהו. שיהיה לנו בהצלחה.